טוב, אנחנו שעות ספורות לפני ראש חודש מנחם אב, שעוברים להנהגה אחרת לגמרי. מתחילים בהנהגה של אבא. עם חודש תמוז, חודש של שבירת הלוחות, זה הנהגה של מלך. מגיע היום בלילה, זה הנהגה של אבא, מנחם אב. שהקדוש ברוך הוא מגלה הנהגה אחרת לגמרי, הנהגה של רחמים, הנהגה של אבא. ודווקא בהנהגה של רחמים ובהנהגה של אבא הוא החריב את בית המקדש, כי אותו מעשה שהיה עם הרב הקדוש רבי חיים מצאנז זכותו תגן בעדנו, שלא עלינו קבר את בנו, איזה צער נורא, והיום זה של אבא שקובר את בנו. שהשם יבטל כל גזרות קשות מעם ישראל, שאף אבא לא יצטרך לקבור את בנו. רב חיים מצאנז יוצא מהלוויה אחרי שהוא קבר את בנו, אמר משל למה הדבר דומה לאדם שהוא הולך ברחוב ופתאום מקבל איזה כפה, איזה מכה מאחורה. הוא מסתכל אחורה לראות מי זה שנתן לו את המכה. אם זה שונה, שונה שלו, מה הוא יעשה? יחזיר לו. אבל כשהוא רואה שזה אוהבו, הוא מבין שזה מכה של אהבה. הקדוש ברוך הוא בחר דווקא בחודש של אבא, מנחם אב, להחריב את בית המקדש, וכל הצרות שעברנו, וכל הדורות בתשעה באב, גירוש ספרד וכולי וכולי, זה בשביל להראות לנו זה מכה של מה? זה מכה של אבא. אבל עכשיו אנחנו מגיעים ששנת תשפ"ד זה הנהגה אחרת. אם פעם בורא עולם היה נותן מכות בשביל להראות שהוא אבא, אחרי שחס ושלום אבא נותן סתירה, מה הוא מרגיש? מה אבא מרגיש? אבא שנתן סתירה, הילד היה צריך לקבל את הסתירה, הוא נתן לו את הסתירה, מה אבא מרגיש? צער מאוד מאוד גדול, והוא מרגיש צורך לפצות את הילד. אם עד היום תשעה באב זה היה במכות, עכשיו בורא עולם מרגיש שהוא צריך לפצות אותנו, הוא בצער מאוד מאוד גדול אחרי המכות שהוא נתן לנו במשך השנה, הוא צריך לפצות אותנו, ובעזרת השם תשעה באב השנה יהפוך לנו לתשועה גדולה בעזרת השם, יום של ניסים גלויים בעזרת השם. הרמח"ל הקדוש זכותו תגן בעדנו, יש לו מאמר הגאולה, ושם הוא מביא 26 שלבים של גאולה כנגד שם הוויה ברוך הוא, שהקורא והמתבונן במאמר הזה מרגיש שאנחנו נמצאים בתוך התהליך הזה. הדבר הראשון זה גלות השכינה ונשמות ישראל, כן, נמצאות, נמצאים לא עלינו בתוך הקליפות, עמוק עמוק בתוך הקליפות. מה שעם ישראל, יש לנו נשמות אבודות, נשמות שלא מכירים כביכול בבורא עולם, נמצאים בתוך הקליפות, זה התהליך הראשון. אבל אחר כך מתחילה הפקידה. הפקידה הראשונה זה מה? תיקון הסתרת פנים. אם עד עכשיו היינו בשלב של הסתרת פנים, הדבר הראשון של הגאולה זה מה? תיקון הסתרת פנים. שהקדוש ברוך הוא מה יראה לנו? גילוי פנים. אם בו' בניסן, באותו לילה של מוצאי שבת, ליל ו' בניסן, שהאיראנים עם מחשימה וזכרם זרקו כמות של 60 טון חומר נפץ, שאין ספק בדבר שזה נס גלוי, עדיין יש כאלה שיכולים ומסבירים מבחינה צבאית שהאמריקאים, הבריטים, הצרפתים ירתו, וכל הקואליציה הזו ברוך השם הגנה ושמרה. השלב הבא שהולך להיות זה שכולם יצעקו שזה רק הקדוש ברוך הוא, זה יהיה גילוי פנים. התיקון של ההסתר פנים זה גילוי פנים, שכולם יצביעו אצבע אלוקימי, כולם יגידו שזה מאיתו יתברך. הוא אומר לנו הרמח"ל הקדוש, הדבר הראשון של הגאולה, השלב הראשון של הגאולה זה מה? זה גילוי הסתרת פנים. שהקדוש ברוך הוא יראה לנו בגלוי איך הוא שומר עלינו. שהקדוש ברוך הוא יראה לנו בגלוי איך הוא שומר על כל יהודי ויהודי. ולכן אין צורך לפחד, אין צורך לחשוש, שימשיכו עם האיומים שלהם, שימשיכו לנסות את מה שהם רוצים.
הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו דווקא בתקופה הזאת גילוי פנים, ניסים גלויים בעזרת השם. השלב הראשון זה מה? תיקון הסתרת פנים. השלב השני, הקמת שכינה מהאפר. מלוק משכינתה מהאפרה. מה העניין לוק משכינתה מהאפרה? לפני שבאתי לכאן, הרמנו טלפון לאחד הצדיקים הנסתרים פה בירושלים. אמרתי לו, אני הולך לדבר עכשיו במוסיוף, מה להגיד לציבור הקדוש? הציבור הקדוש חושש, מפחד. מה? מה אתה רוצה, שלא יהיה נסתר? אחר כך תבוא, נגיד לך בארבע עיניים. אז שאלנו אותו, מה להגיד לציבור הקדוש כאן במוסיוף, מה לומר להם? אז הוא אמר, בתשעה ימים האלה להקפיד, אנחנו עכשיו בראש חודש, ובראש חודש לא אומרים תיקון חצון ביום, להקפיד בימים האלה לומר תיקון חצות, גם ביום וגם בלילה. הוא אומר, ולבכות על החורבן. הוא אומר, ברגע שאנחנו יושבים על הרצפה, מצטערים בצער החורבן, יהיה לנו בעזרת השם, השם יקים אותנו יחד עם השכינה הקדושה. הוא אומר, יום תשעה באב, כידוע, למה אנחנו עושים תיקון חצות דווקא בחצות? מה יש בחצות? למה דווקא בחצות לילה אומרים תיקון חצות? כיוון שנקודת מלכות מגיע לירידה הכי קטנה שלה. מהשקיעה המלכות יורדת, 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 יורדת עד חצות. מחצות מה קורה? היא מתחילה שוב לגדול, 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 לגדול. בחצות לילה היא מגיעה לשלב הכי נמוך שלה. ומה עכשיו היא מתחילה לעלות? אם אתה יושב על הרצפה בזמן שהשכינה למטה, כשהשכינה עולה למעלה, אתה עולה יחד איתה. אותו צדיק אמר, לשבת על הרצפה ולבכות על החורבן, לומר תיקון חצות. והוא חזר פעמיים ואמר, למה הוא אמר את זה? אני לא יודע. הוא אמר, ותגיד להם לא לצאת לטיולים. לא לצאת טיולים, רק אחרי תשעה באב. בימים האלה לא לצאת לטיולים. מי יש לו אבא אמינא עשה לצאת לטיולים, אני לא יודע, אבל זה מה שהצדיק אמר. לא לצאת לטיולים בתקופה הזאת. להצטער בצער השכינה, ובעזרת השם, בתשעה באב, בחצות של תשעה באב, הקדוש ברוך הוא ירים קרנה של השכינה, כל מי שישתתף בצער השכינה, יהיה לו עלייה יחד עם השכינה הקדושה. הימים האלה להשתתף בצער השכינה, כדי שבתשעה באב יהיה לנו עלייה יחד עם השכינה הקדושה בעזרת השם. השלב השלישי שאומר הרמח"ל הקדוש, הוא אומר חיבור הצדיק עם המלכות, משיח בגילוי, משיח בן יוסף. הוא אומר, אחרי שיש לנו את הרמת השכינה, זה לא נגמר. עכשיו התפקיד של משיח בן יוסף זה מה? זה לחלות וכל הרשעה כולה בעשן תכלה, להעביר ממשלת זדון מן הארץ. מי יעשה את זה? משיח בן יוסף. אחר כך יבוא משיח בן דוד, מי שרוצה יראה את כל התהליך שהוא כותב שם על החיבור של משיח בן יוסף, משיח בן דוד, הגאולה של יהודה ובנימין בשלב הראשון, אחר כך הגאולה השנייה של עשרת השבטים, יש לו 26 שלבים. אני ביום רביעי מוסר שיעור באדם. וזה היה בדיוק היום אחרי החיסול הדרמטי של ימח שמו וזכרו. אמרתי להם בשיעור שהשם באיזה תאריך זה היה? מתי חיסלו אותו? באיזה תאריך? חפי תמוז. חפי תמוז זה אחד מהשמות הקודש להשמיד את הרשעים. משה רבנו איך הרג את המצרי? באיזה שם קדוש? למה? תכה רעך. תכה ראשי תיבות, חפי תמוז. ביום חפי תמוז השמדנו את אותו ראש רשע מרושע ימח שמו וזכרו. בשם הקדוש תקה. למה בשם הקדוש תקה? השם הזה מתי אנחנו מכוונים אותו בתפילה? כל הנשמה תהלל יא הללויה. אז אתה מכוון. וב-18 הטוב שמך ולך נאה להודות. מה התפקיד שלנו לעשות? להודות ולשבח לבורא עולם. כל הנשמה תהלל יא הללויה. אתה תשבח את הקדוש ברוך הוא, בורא עולם יעשה לך את הישועה. זה מה שאנחנו אומרים, להשם הישועה, על עמך ברכתך סלע. להשם הישועה, תשאיר לקדוש ברוך הוא, ייתן לך ישועה. על עמך, מה התפקיד של העם, מה אנחנו צריכים לעשות?
ברכתך סלע, להודות ולשבח לבורא עולם, לומר מזמור לתודה, מזמור לתודה על כל הניסים והנפלאות שבורא עולם עושה לנו. שאנחנו נודה ונשבח לבורא עולם על כל הניסים והנפלאות שהוא עושה לנו, ממילא ישפיע עלינו עוד השפעות, עוד טובות.